לשם? כן, שנייה. בסדר, יש לו את הבחור הזה שמכווין. אחד הכיוון הקטן, היה לו טיפה... אתה יודע, זה, כן, כשמצלמים טעמים בעלייה, זה יקרה, אני מקווה שלא יקרה כלום. צריך שום מכה, הוא צריך לעלות. הוא על ניוטרל. ההילוך לא השתלב, אתה רואה? הנה, עכשיו הוא השתלב. הוא מגיב?